Afghanistan? No. Argentina? Abstention. France? Yes. Iraq? No. Lebanon? No. Soviet Union? Yes. United Kingdom? Abstain. The United States? Yes. The resolution of the Dutch Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstentions. אני יצחק פינטו, בן 93, נולדתי ב-1927. מה שאתם רואים פה, כאן, זה הכל אוריגינל שחברים והקיבוץ עצמו השתמש בהם. הכל עובד. נחשונים בת 73. ב-14 ליוני 48 היינו פה, חודש אחרי הקמת המדינה. בדיוק אז חטיבת אלכסנדרוני כבשו את טנטורה, ואנחנו פתאום הודיעו לנו, אתם לא זזים מכאן, פה אתם תקימו את יישובכם. אנחנו עלינו 63 עלינו, מהם נשארנו 3 בנות ואני. רחוק, רחוק. תעביר לשם וזהו. תביא אלה. לא, לא אליך. תשימי שמה. שורה ביטו. שורו הביטו, בגדול היום הזה. לטנטורה באנו ב-48. ביוני 48. ביוני 48. 14 ליוני. מה יש פה בהתחלה? בהתחלה חול, וחול, וכפר ערבי טנטורה. אנחנו באנו לכפר הערבי, כל אחד לקח לו איזשהו חדר שם בכפר, כפר גדול מאוד, ושם התיישבנו. בית אחד הפכו לחדר אוכל, זה היה בית השייח. 6 שולחנות. מקדימה הייתה מרפסת עם רצפה בורדו כזאת, חלקה, על בטון יפהפייה, ושם היינו רוקדים כל הזמן מול הים. כמה מטרים מהים היינו. פשוט אהבנו גם את הכפר, אפילו שזה היה נורא ואיום. מה שזוכרים, זוכרים זיכרונות טובים. בדיוק, אנחנו זוכרים. אני זוכרת רק את זה לטובה. גם אני. כי נמאס לי כבר לזכור דברים לא טובים.
קוראים לי טדי כץ. טדי זה קיצור של תיאודור, ותיאודור זה על שם בנימין זאב תיאודור הרצל. כל החיים חשבתי, ואני גם היום חושב, שאבי אבות האסון, וגם חלק מזה נקרא לזה הטומאה, זה 48. עד היום, הרוב המכריע של מה שקרה ב-48, לא רק שמוסתר, אלא גם מושמד. השמש מלהטת, ובעמק עוד נוצץ הקר, אוהבים אותך מולדת, במלחמת השחרור ידענו דבר אחד פשוט, או אני או הם. או אני או הם. אף פעם לא ידעת אם תחזור בכלל. הערבים זה אויב רע, אכזר, נוקם, אבל אנחנו היינו יותר טובים בקרב, תמיד. אנחנו היינו כולנו, או ברובנו הגדול, היינו צוציקים, בני 18, היו גם בני 17. ההרגשה הייתה משהו שלא קיים בעולם. כי ידענו שאנחנו, על ידי המלחמה, אנחנו נקים את המדינה. מדינה לוקחים עם חרב. ככה אבא שלי אמר לי. המדינה נת מתשוור. ודאי הרגנו בהם. הרגנו בהם. בלי נקיפת מצפון. חופשי, חופשי. הרגת, אז עשית דבר טוב. וחולם על פגישה רחוקה. כשאני חושב על עצמי, אני הייתי מוכן להרוג. כי כך חונכתי שאנחנו בדרך זו נחסל את האויבים שלנו, או תהיה הימנעות מצידם מחשש מאיתנו. לא דיברתי עם אף אחד על זה. אף אחד. ועם אשתך נגיד, שחיית איתה הרבה מאוד שנים, אני מניח. לא דיברת? אף פעם לא סיפרתי לה. מה, אני אספר לה שאני הייתי רוצח? יפה. אתה רוצה לשתות משהו? בינתיים לא. טדי, מה העניינים? ברוך השם, יום יום. טדי, אם אתה מתעייף, תגיד לי ונעשה הפסקה, בסדר? אוקיי. אני רוצה שתגיד לי הכי בטבעיות מה שאתה זוכר. תראה, לפני שאתה מתחיל, אני רוצה להגיד לך שהיו לי כמה אירועים מוחיים. אני לא בטוח שאני זוכר את הכל. האירוע הראשון היה סביב הסיפור הזה. ואתה חושב שהרגו שם אנשים אחרי הקרב? אתה בטוח? תשמע, א', אני בטוח, וב', הם אמרו לי את זה, וג', יש את הקלטות. איפה הקלטות? פה בחדר. פה בחדר. יש פה חדר שנקרא חדר טנטורה. יש אוסף שלם. קלטות, קלסרים, ספרים, מה שאתה רוצה, כל החומר על טנטורה, פה בחדר. להביא אותם? נביא. כן. כמה קלטות יש? אם יש לך כמה ימים, זה העניין. יש פה משהו כמו 140 או משהו כזה שעות, שחלק מהם זה חצי ערבים וחצי יהודים, וכאן הם אמרו את הדברים.
קלטות. הגעתי לאנשים ואמרתי להם, אני רוצה לעשות עבודה. הנה, זה חיילים של אלכסנדרוני, לפי תאריכים גם. וכמה זמן אתה בעצם עובד על הסיפור הזה, מקליט אותם? זה בערך משהו כמו 2. ומה, אתה בא אליהם, פותח טייפ? כל אחד מהם שדיבר איתי, דיבר איתי בבית שלו. הלכתי מבית לבית, כל אחד שלח אותי לעוד ועוד אנשים. צריך לקחת בחשבון שהם היו בני 70. זאת אומרת, עשינו את ההקלטות האלה לפני איזה 20 שנה. אפשר להקשיב להם? אתה יכול לקחת את הקלטות ולשמוע אותן, אבל אם אתה רוצה לעשות מזה סרט, תיזהר, כי ירדפו אותך כמו שרדפו אותי.